מה קורה אנשים? אנחנו פה בקומבט קומבט בן, כן. אני לא רגיל להגיד את זה. כן, יש לי את הערוץ הפרטי הזה. הגיימפליי שאתם רואים ברקע זה גיימפליי של DC Universe Online שלי. כן, טיפה על הערוץ. מי שלא יודע, מי שלא מכיר את קומבט גיימינג, עכשיו אני מבלבל. מי שלא מכיר את קומבט גיימינג, בטח לא מכיר את פרויקט הקמת הערוצים שלנו. כן, אז חלק מהפרויקט זה ערוצים של אנשים שאתם לא מכירים. כמו הערוץ זה איירון מאסטר. ואת כל הערוצים שנמצאים בפרויקט הזה אתם תוכלו לראות בקומבט גיימינג, שתוכלו לראות אותו בערוץ שלנו. מסובך, יצר, אבל אתם תדעו. אז כן, בכל הערוץ הזה זה חלק מפרויקט. יש לי גם הרבה בערך 10 סמים בקומנט גיימינג. התחלתי לתכנן על הערוץ שלי, בו אני יכול לציין כל מיני דברים, גיימינג, אנימציות, סימולטורים כאלה. אני מקווה שאתם תהנו מהתוכן. אתם מוזמנים לעשות לייק, סאב לסרטונים שאתם אוהבים, ואם אתם תרצו באמת לראות הכל אז אתם יכולים פשוט לעשות סאב. זהו, לייק, סאב, קומנט, נתראה אחר כך.